הרי אנחנו היינו בנו מבית ספר, שבו אומרים sharing is caring. נכון. שתף. אם אתה משתף את מה שאתה מרגיש, זה אומר שאתה אוהב את עצמך, כי אתה מבטא את עצמך. ומצד שני, אני אומר לנשים, את תתלונני. כי זה לא עוזר וגם מחליש אותך. אז מה, איפה, אז מה זה לשתף? וואה, זו שאלה, זו באמת שאלה גדולה, זו באמת שאלה גדולה. זהו, אני חושב ששיתוף צריך להיות משמעותי. ברגע שאת משתפת כל כך הרבה דברים, והצד השני כבר לא קשוב ולא מופרה מזה, או לא נהנה להיות בתפקיד המקשיב, אז אני חושב שתיבד כבר את, את המתח. אז קודם כל, תכבד את, את העניין של השיתוף. את תבזה אותו, בדיוק, תזיל אותו. אל תזיל אותו, אל תפחי את זה לאיזשהו הרגל. זה כמו נשים שבוכות מכלום, מסתם, זה כזה, זה מין כזה, מין טקס. אל תזיל את, את הרגש. כן. ודבר שני, אנחנו אומרים, לא תלונה, בוא, גם בבית ספר שאנחנו בנו ממנו, את דבר, את תגיד, למה אתה? כן. תגיד, אני מרגיש, נכון? בדיוק. יש הבדל בין אני מרגיש ללמה אתה. בדיוק. נכון שמי, אני מרגיש שאתה קל מאוד לעבור ללמה אתה, לכן אני, בוא, אני לא בעד תלונות, כי כל השיתופים האלה הרבה פעמים הולכים לתלונות. אבל יכול ללמוד לשתף בלי תלונה. כן. להגיד, לכן אני, אוהב, אני מציע לבשל להגיד, תראה, אני מרגישה משהו שאני צריכה ללכת הביתה. מה? אני מרגישה, לא יודע, מרגישה לא נוח, ואני הולכת הביתה, זה בסדר. Okay. אבל אני מרגישה שאתה חרה, זה לא שיתוף טוב. אני חושב שאתה צריך לשתף כל עוד שיש לזה, זה עוזר לצד השני להבין אותך יותר. להבין אותך. להבין אותך יותר. ולא להבין שהוא חרה. וגם לא לשמוע אותך באמת מתלונן יותר מדי, ובעצם מגלה לך איזשהו אופי לא אסוף פנימי. אנחנו גברים לא יכולים להתעסק עם נשים שהן מאוד לא אסופות. לא, אבל תלונות זה באמת, זה גישה לחיים נגטיבית. החיים אפילו לא יתאימו לך בול. מה זה להתלונן כל הזמן? תלונות, כשנשים תלונתיות, גם גברים, הרבה פעמים זה, אתה יודע, זה דרישה לא ישירה למה? לאהבה. היא למדה שאצל, בבית שלה, היא לא יכולה להגיד אני צריכה חיבוק, היא באה וסיפרה על משהו שהיא יצאה בו מאוד מסכנה, ואז מקבלים המון המון תשומת לב, כמו עם חולי. קורבנית, אבל זה גישה קורבנית. מאוד נפוצה. אז אם את בעלך בבית, אבל הולך ישר למחשב, תקשיבי, אני שומע את זה כל היום, אז את יכולה להגיד לו, היי, למה אתה לא מחבק אותי? ואת יכולה לקום ולחבק אותו, נכון? ואת יכולה להגיד לו, אני חייבת חיבוק, בוא תחבק אותי. זה גם בסדר, אבל להגיד, למה אתה הולך למחשב? זה לא מקדם אף אחד. נכון. זה לא מקדם אף אחד. זה התלונה. כן. זה התלונה. כן. להגיד, מאמי, אני צריכה חיבוק, מי לא חבק אותך? כן. כאילו, זה גם בסדר. נכון. או תבוא תחבק בעצמך, אבל לא להתלונן, אתה תגיד, למה אתה? למה, מה זה למה? אני הולך למחשב, לא עשיתי משורה. נכון. נכון. זה אולי פה הקו בעצם. הקו הוא, אני חושב שהקו צריך, הוא אפקטיביות. שוב, אם את משתפת וזה עוזר, אם את משתפת וזה הופך להיות תלונה שמעיקה והופכת לתצד השני, אני מעיק בכלל, זה כבר מעייף. כל הפרס והמהמם, אתה הופך למשהו מטרד. אתה צריך להיות מישהו שהוא מודע לעצמו, בגילוי הרגשי שלך. הגילוי הרגשי שלך צריך להיות אפקטיבי, הוא צריך להיות משמעותי, הוא לא יכול להיות כזה all over the place.